אביל, כמה אתה מתכוון לשים לי במעטפה? לא יודע, לא חשבתי על זה. אתה יודע שנהוג שאחים שמים לפחות 5 ספרות. גם סבתות? לא, סבתות לא. 5 ספרות? אל תתקמצן עליי. אז עכשיו, אחרי שמחרת את הלאפל של סבא, יהיה לך בוכתות. מפרגן לאחותך הגדולה אם יציע תהליכי הנישואים. אני אשים כמה שהאחים האחרים ישימו.